קודם כל יש הרבה מאוד תרופות לטיפול בסרטן. וגם יש חיסון, יש חיסונים במחקר, בין אם זה מחקר אקדמי או מחקר קליני באנשים, אבל יש חיסון כבר מאושר, זהו החיסון לווירוס הפפילומה, שמונע סרטן בצוואר הרחם, ומונע את ההדבקה גם, כך שזה רלוונטי לבנים ובנות, לקבל את החיסון הזה בשביל למנוע הדבקה, ובשביל למנוע מחלת הסרטן בצוואר הרחם ואחרים. אז קודם כל יש חיסון, ויש עוד הרבה חיסונים אחרים למניעה של סרטן, וצריך לזכור שסרטן זה לא מחלה אחת. אנחנו מדברים על מעל כ-250 מחלות סרטן שונות, כשבמעבדה שלי אנחנו עובדים על חיסון לסרטן מלנומה, לסרטן העור, חיסון לסרטני מערכת העיכול, חיסון לגליובלסטומה, לסרטן במוח, כך שעובדים על זה לא רק במעבדה שלי, בהרבה מאוד מעבדות בעולם, וקיימים מחקרים קליניים שמנסים באנשים חיסונים לסרטן מסוגים שונים. אז קודם כל זה לגבי חיסונים. לגבי תרופות, אנחנו חיים בעידן טכנולוגי מדהים, בעידן שנקרא העידן הפוסט-גנומי. מה המשמעות של זה? שבשנת 2000 למדנו לרצף את הגנום האנושי, ומאז אנחנו מ-2010 מרצפים את הגנום של כל פעם מחלת סרטן אחרת מבין הסוגים השונים שציינתי. וזה נתן אפשרויות בלתי מוגבלות למציאת מטרות חדשות לתרופות לסוגי סרטן שונים. כך שכיום יש תרופות שנבנו על ה-20 שנה של המחקר הפוסט-גנומי ועוד הרבה שנים של מחקרים לפני, וההתקדמויות גם בשיטות הטכנולוגיות, גם בריצופים גנטיים, גם באבחון מוקדם, וגם בשיטות של גילוי בדימות או בניתוחים, שיטות חדשות לניתוחים, כל אלה הובילו לארטילריה, לסל מאוד עשיר של תרופות שהן מכוונות מטרה כנגד משהו שהשתנה. זאת אומרת איזשהו גן מחולל סרטן או היעלמות של גן שמדכא סרטן. ואנחנו רוצים להחזיר את האיזון שיהיו לנו יותר גנים שמדכאים סרטן מאשר אלה שמחוללים סרטן. כל אלה הובילו להצלחות פנומנליות שרק הולכות וממשיכות.